בוקר טוב רבותיי, ערב שבת קודש פרשת תצווה. אני מבקש סליחה מהציבור שאני צעיף, אבל פשוט הצוואר נתפס. ועשית, אני קורא בפסוקים בפרק כ"ה, פסוק ט"ו. ועשית חושן משפט מעשה חושן, כמעשה אפוד תעשינו זהב תכלת וארגמן ותולעת שני ושש זר תעשה אותו. אז יש לנו כלי שנקרא חושן המשפט, הוא בעצם כלי זהב. והרבוע יהיה כפול זרת אורכו וזרת רוחבו. ומילית בו בלועת אבן, 4 טורים אבן, טור עודן בידה וברגל, הטור האחד, הטור השני וכו'. כמה יש לנו אבנים? 12 אבנים. ואבנים תהיינה השמות בני ישראל, 12 השמותם, בעקבי חותם של שמות, תהיינה ל12 שרת. אחר כך התורה מתארת לנו איך החושן בעצם מחובר לגופו של הכהן, ובפסוק כ"ח, והרכסו את החושן מטבעותיו, את טבעות האפוד בפתיל תכלת, להיות על חשר האפוד ולא יזח החושן מעל האפוד. אז בעצם החושן זה כלי שיש בו 12 אבנים, הכלי מזהב משובצים באבנות טובות, והכלי הזה שבערך בגודל כזה הוא בעצם מונח על האפוד, שהוא בעצם סוג של סינר, כן? האפוד זה סוג של סינר, והוא מחובר עם שרשראות ועם פתילים, וההלכה היא, אז זה הלכה, ולא יזח החושן מעל האפוד, הלכה, כן? זה לא תעשה, זה לא רק, אנחנו לא מחברים את זה כדי שלא יזח, אלא ולא יזח, כלומר זה ציווי, זה ציווי, זה לא. עכשיו, ונתת, אז זה פרט שני, פרט שלישי, ונתת אל חושן המשפט את האורים ואת התומים. והיו עלה ואהרון לבוא לפני השם, עשה המשפט לפני ישראל, לבוא לפני השם תמיד. טוב, אז ברשותכם, אני רוצה לשאול כמה וכמה שאלות על הכלי המיוחד הזה, שנקרא חושן המשפט. דבר אחד, מבחינתי זו שאלה מרכזית ביותר ובסיסית ביותר, וזאת השאלה, כמה עולה כלי כזה? אני שואל, אשתי שאלה, נו, כמה עולה כלי כזה? הרבה כסף, הרבה לא. בוא נעשה חשבון. אנחנו מדברים על כלי שיש לך אבנים טובות בערך בגודל כזה, 12 אבנים בגודל כזה. תעשו חישוב, כמה עולה כלי כזה? כמה עולה יהלום הכי יקר של... הוא קטן. כל החושן הוא זרת על זרת. לא, זרת זה אמר. כן. זה כלי כזה גדול. זה יושב, זה לא ככה, איך זה נקרא, זה לא דליון, כן? זה כלי. זה כלי, כן. יש גודל כזה. זרת על זרת זה לא אומר. מה? זרת על זרת זה לא אומר. רש"י מסביר, מה נקרא? רש"י מסביר פה, או שהוא לא אומר פה? זה פשוט. תת זין. לא כותב. לא כתוב פה. פה אופן, זה הגודל, הוא יושב ככה, זה לא כלי קטן. זה כלי מסיבי. עולה $2 מיליון, מה לך מינה? טוב, לא, סתם אני שואל. למה אני שואל אותה? תראו, כל אבן כזאת יהלום, קרת אחד, זה כבר עולה. אתה מדבר פה על אבנים, הרי זה לא, אתה לוקח 4 יהלום של קרת, זה שווה כמו יהלום של 4 קרת, זה בכלל לא אותו דבר, כן? עכשיו, אתה מדבר פה לא על יהלום של 4 קרת, אלא אני לא יודע כמה מאות קרת. אני אמר שהאבנים האלה כל כך יקרות, כולם כל כך יקרות. אז תראה, רובן יקרות. יש לך עודף, קדם, סנפירינות, יש לך כל יש לך 2 שהם דרגה ב', כן? אבל רוב האבנים הם אבנים יקרות מאוד. מה אתה?
מה אתה? באמת, זה מבליג. כל הלבוש של הכהן גדול אתה יכול לשאול. תראה, כל הלבוש זה בדים, אבל פה זה כאילו, זה לנקר את העיניים. אני משער לעצמי את הנשים שמסתכלות ביום על הכהן גדול, על מה הן חושבות? מתי בא לי? וואלה, כזאת היה נראה טוב. מה? תראה, זה יפה, בן אדם יפה, מכובד, כן, אתה יודע, לבוש מסודר וזה, אני מבין. הוא צריך להיות יפה, צריך להיות מכובד, לכבוד, הוא תפארת. זה כבר לא ייצוגי. אם נראה את ראש הממשלה מתהלך לו, אתה יודע, על האצבעות עם שני יהלומים כאלה, אתה אומר, מה? בזבוז כספי ציבור. התורה חסל ממונן של ישראל, ופה פתאום, מה שנקרא צ'ק פתוח. אין עניות במקדש. אין עניות במקדש, יפה מאוד. אבל כמו שאמרתי, זה לא רק אין עניות פה. אתה מבין? אין עניות, זה אומר, אתה לובש בגדים, אתה לא חושב. לובש בגדים הכי מפוארים, הכי יפים. לא שאלתי למה יש זהב בבגדי כהונה. זה אני לא שואל, פה מה? בגדים מכובדים. זה כבר... מה העניין? טוב, זה לא מפריע לכם? לי זה מאוד מפריע. אני שואל, באמת, אנחנו יודעים, התורה חסר ממונם של ישראל, צריכים צניעות, צריכים פשטות, צריך הסתכלות במועט, מידות טובות. אבל אתה לא יכול שמה, ולא בכהן הגדול. בכהנים הרגילים, כן. לא כל כהן, זה לא כל כהן. למה? יש אסמכתה, כל הכהנים מאמץ את זה. ולמה לא תגיד גם על אהרון הברית? אבל שוב, תמיד, יש כלי, זה שהכלי הוא זהב. כי זה אתה מחפש את החומר הכי משובח. אני מבין. אז גם פה אני לא שואל את עם ישראל, על הלב שלו. מה? זה הכלי שדרכו הקדוש ברוך הוא כביכול, יש בזה תקשורת עם אז תראה, אני אגיע למה שאתה אומר, אבל אני אשאל על זה. אז קודם כל אני רוצה לשאול אתכם, למה כל כך דולרים, כן? למה כל כך יקר? למה כל כך יקר? עכשיו, אתה אומר משהו, נכון? אתה אומר, תראה, מה יש בכלי הזה? ונתת אל החושן את האורים והתומים. מה זה האורים והתומים? מה זה האורים והתומים? אז אומר לנו הרמב"ן, כן, יש לכם את זה בתת מקורות, בוא נקרא את זה בפנים, תקראו את זה בבית. אומר לנו הרמב"ן, מה זה האורים והתומים בה"א הידיעה? לא הזכרנו אותם בשום מקום. אומר לנו הרמב"ן ידוע, מסורת היא בידינו, מה זה האורים והתומים? זה פית קלח, שכתוב על זה שם המפורש. את הפיתקה הזה שכתוב על זה שם המפורש, מכניסים את זה בכפל של החושן, ואז מה קורה? ואז אוקוס פוקוס, האותיות זוהרות. נכון? כן. יפה מאוד? תחת זה כל אבן? לא, יש רק פתק אחד. רק פתק אחד, ששמים אותו. בעצם הכלי הזה אם אני אצייר אותו, הכלי של החושן היה בעצם בנוי כזה. פה יש לך אבנים, 12 אבנים, וזה בד. הוא יושב, התכשיט יושב על הבד. הבד הזה מקפלים אותו, ואז פה יש טבעות, ודרך הטבעות מחברים את זה לאפוד. אבל בעצם יש פה כפל בד, שבפנים, בתוך הכפל בד הזה, כשמקפלים אותו, שמים פה את האורים ואת התומים. זה גם לכבודם של עם ישראל, כי מי נשאר? בטח. עכשיו, אני שואל, תגיד לי, כשיש לנו את משה רבנו, ואת יהושע, ואת אלי הכהן, ואת שמואל הנביא, ואת ישעיה, ויחזקאל, ומיכה, וחגי, שהם נביאים, והם מדברים חופשי מהקדוש ברוך הוא. תגיד לי, מה אני צריך אורים ותומים בכלל? מציון. מה אני צריך את זה? יש לי נביא. הוכחה לארס. אבל הוכחה לה, נביא. יש לך שאלה? אתה הולך לנביא, אתה שואל, אדוני הנביא, תגיד לי, מה יהיה מחר המלחמה? אומר לך הנביא, מחר? כן, מחר אתה ובניך איתי.
מי אמר את זה? שמואל. לא התקיים? כן, נגמר הסיפור. זה כשהוא היה מת. אז כשהוא היה חי, הנביא אומר לך מה שצריך. זה גיבוי. מה? גיבוי. אז זה גיבוי, כאילו, אם הנביא טועה... חיזוק הדברים. חיזוק הדברים. טוב, תראו, אני אגיד לכם, זה קשה מה שאתם אומרים. כאילו, הפוך, אני אגיד לך, אתה צודק, אבל זה רק מחדד את הקושייה. מה אני צריך את זה? עכשיו שימו לב, יותר מזה, בגמרא ביומא ראינו, מי שלמד דף יומי, אני מזמין את כולם ללמוד דף יומי, אז בגמרא ביומא ראינו שמה? שבעצם האותיות היו זוהרות, אבל כשאתה רואה את האותיות אתה עדיין לא מבין. אתה עדיין צריך נביא שיגיד לך מה? נו, ככה קוראים את זה. נו, אז מה אתה צריך את הסיפור הזה? אז שהנביא יגיד ישירות. שתבין זה לא מהנביא. שתגיד זה מה? שתבין שהכוח הוא לא מהנביא. יש סכנה שאם הנביא אומר לך ישירות... הכוח הוא לא מהנביא? כלומר, לא שואלים נביא רק דרך אומרים בטורים. שלא תחשוב שהנביא הוא הקדוש ברוך הוא. אבל אתה יודע הרי, נביא יקים לך מקרבך. כן? שהפוך, אנחנו יודעים שצריכים לשאול הנביא. אתם מבינים? בעצם, מה החשש באורים ותומים? אתה יודע שהנביא לא יחשוב שזה מעצמו. קודם כל תפרש לא נכון. דבר שני. אני שואל, אורים ותומים זה נראה רבותיי במחילה, אבל זה נראה כמו קמע אחד גדול. עכשיו, הקמע גם לא צריך אותו, כי סוף סוף יש לנו נביא. זה לא נביא שקר, יש נביא. לא יודע אם יש נביאים, נכון, אתה יודע, ומה קורה כשאין נביאים? אז מה קורה עם האורים ותומים? גם אין. בבית שלי לא היו נביאים, גם לא היו אורים ותומים. אז זה לא פותר לנו את הבעיה. אני לא חושב שיש נביא שקר? מה? אני חושב שיש נביא שקר? תראה, החשש של נביא שקר, זה גם כמו שאמרנו, התומים, האורים ותומים זה לא מספיק. אתה צריך נביא שיפענח את זה. אז זה לא משנה. כן? אורים ותומים, כן? מה הצורך? עכשיו, שאלה שלישית, וזה על סמך הגמרא ביומא. יש לכם פה את הגמרא ביומא. הגמרא ביומא מספרת לנו ש5 הבדלים היו בין בית ראשון ובית שני. ואמר רב שמואל בר איניא, מהי דכתיב וארצה בו וכבדה, כתוב וכבד וקרינן וכבדה. כן? זה הנביא שמספר על זה שהקדוש ברוך הוא כן נמצא בבית השני. אבל כתוב וכבדה בו, כלומר אני אתכבד במקום, אבל באמת כתוב וכבד. אומרת הגמרא, מה יש לנו חסרה? למה חסרה? אלו 5 דברים שהיו בין מקדש ראשון למקדש שני באלוהים, ארון וכפורת וכרובים, אש ושכינה ורוח הקודש ואורים ותומים. ואז כאן הבן שואל, רק רגע, אף אחד כבר לא יודע לכתוב שם השם? מה זה כזה מסובך? לקחת פתקה ולכתוב שם השם? זה מזכיר את סוטה. מה? זה מזכיר את סוטה. כן, פרשת סוטה, אתה רואה שידוע עדיין. אתה יודע להציג פסוק. להגיד שם השם, יודעים להגיד אותו שם השם המפורש. מה הבעיה? יודעים? מה? יודעים, זה ברור, זה ידעו. יצאו המקדש שכחו. אפילו, לא, זה ידעו, אפילו יש אמוראים שידעו. ידעו שם השם המפורש, מה הבעיה לכתוב אותו? זה לא העניין של לכתוב אותו. לא יעשו בו כל מיני קסמים, לא יעשו בו כל מיני... זה לא היה עובד. יש חושן. זה לא היה עובד, זה לא האותיות. אבל למה לא? מה קרה? אני יודע. גם אני שואל. לא הקליטה. אז אני שואל, בדיוק, אני שואל, מה קרה? מה השתנה? בבית שני? זה רוחנית. טוב. עכשיו, שאלה הרביעית. מה זאת אומרת, מה יש לנו בבית שני? לא כל כך להבין את בבית שני, לא היו אורים ותומים. עכשיו אני שואל, הרי אורים ותומים זה פתק שאתה כותב עליו שם השם המפורש. מה הבעיה? למה? לא ידעו לכתוב כבר? ידעו לכתוב. אותו האיש ידע. אותו האיש ידע. אותו האיש ידע כידוע, נכון? אז זה לא, אמרתי, גם המוראים, רואים בגמרא שהמוראים ידעו שם השם. לא ידעו לפענח אותו, מה זה יעזור? מה זה? ידעו לכתוב.
אתה אומר, למדו לפענח, אז זה כבר, אז תגיד שאין רוח הקודש. מתחבר, כתוב. טוב, בסדר, אין בעיה, אבל צריכים להבין בעצם מה... למה, כן? שאלה רביעית. אנחנו נעשה כמה שאלות ככה להבין קצת יותר את המשמעות הכללית של הכלי. שאלה רביעית זה גמרא במנחות, גמרא מפורסמת במנחות שדנה על כל בגדי הכהונה. אז כידוע, בגדי הכהונה, מה כתוב עליהם? שהם מחפרים. אז הגמרא שואלת במנחות על מה כל דבר מחפר. אמר רב ענייני בר ששון, אני קורא בשורה 20, למה נסמכה פרשת קורבנות לפרשת בגדי כהונה? אמר לך, מה הקורבנות מחפרים, אף בגדי כהונה מחפרים. כתונת מחפרת על שפיכות דמים, מכנסי מחפרת על גילוי עריות, מצנפת מחפרת על גסי הרוח, אבנט מחפר על ערעור הלב, חושן מחפר על הדינים. הדינים. שנאמר, ועשית חושן משפט. כלומר, החושן עניינו מהו? לחפר, כן, הוא חושן המשפט, כן, אבל הוא מחפר על מה? עיוות הדין. על עיוות הדין. והנשפל? למה יש הקשר? יפה מאוד. מה הקשר? באמת? מה הקשר בין התכשיט היפה הזה? עיוות הדין. כן, עיוות הדין. אדרבה, אני רואה תכשיט כזה, אני אומר, רגע, כנראה פה... יש פה שוחד. כן, יש פה... זה לא נראה פה שאנחנו הולכים פה על רמה של שוויון ופשטות ולא ליצור מעמדות. אתה רואה את הכהן, אתה רק מיד חושב, כמו שאמרנו. הוא מסודר. אבל זה לא שלו, מה? זה לא שלו, בסדר, אבל כאילו, שוב, מה... זה רק דרך אחרת לשאול את השאלה, מה הקשר בין הדברים, כן? מדוע מחפר על הדינים? טוב. בואו נלך על 5, כן? 5 שאלות. שאלה אחרונה שאני רוצה לשאול אתכם, האמת היא 6 שאלות, אבל אני אגיד 5 ככה שיהיה הגול. אז 5 שאלות, שאלה חמישית רבותיי, אנחנו רואים לאו מיוחד בפרק הזה. מה הלאו המיוחד? ראינו? לא ייזך החושן מעל האפוד. ואני שואל שאלה פשוטה. למה? כלומר, אם אנחנו נסביר שהפסוק מדבר רק על משהו טכני, כמו שאומר רש"י שזה לא יתנדנדנו על הכרס, נגיד שהכהן קצת ככה מלא, ואז אתה שומע, זה לא יפה, לא מכובד. אז זה אני מבין בתור עצה טובה, כן? שיהיה ככה, שיהיה מכובד, שיהיה ככה נאה. אבל אם אתה אומר שיש פה לאו, כן? לא ייזך החושן מעל האפוד, כנראה שיש פה משהו מעבר לטכני, כן? ואז אני שואל, מה? כן, מה המשמעות, כן, של לא ייזך? אני רושם את השאלות כמובן כדי שאחר כך תגידו לי, רגע, מה עונים על זה, כן? אני אשאל שאלה שישית ואחרונה, ודי, וזה צ'ופר, השאלה שישית. בונוס. זה בונוס, כן? זה שאלה שהמשך חוכמה שאל. כתוב פה, ונשא אהרון את משפט בני ישראל על ליבו לפני השם תמיד. תמיד. זה הפסוק האחרון פה לפני השלישי. שואל המשך החוכמה, מה זה התמיד הזה? לא מצינו את חז"ל שדרשו, מה פירוש המילה? תמיד. אנחנו יודעים מה זה נר תמיד, חז"ל דרשו. חז"ל דרשו מה זה בשולחן עליכם, לפניי תמיד. אבל לא מצינו מה זה התמיד של החושן. מה זה התמיד הזה? מה הציווי? אז תמיד, יאללה. טוב, השאלות ברורות? כן. ברור לכולם? מדרש אחד יפרש. מה? מדרש אחד יפרש. טוב. תראה, אם הגעתי רק שכתגיד את זה, זה היה שכרי. זה אומר שהבנו מה זה חז"ל. כן. עכשיו, האמת היא, לפני שנגיע למדרש, ונראה איך חז"ל נסתכלו על הפרשייה, אנחנו נסתכל קצת במפרשים.
כן, אז נתחיל מכלי יקר. הכלי יקר פה... ממש יקר. ממש כלי יקר, כן, ממש כלי יקר, נכון? אז הכלי יקר, הוא מתייחס פה לכמה שאלות, ואנחנו נראה איך הוא מסתכל על הדבר. אומר הכלי יקר, לא הזהיר בכל הבגדים מעשה חושב, שורה 25. כי אם באפוד וחושן, לפי שזה מורה שכפרה היא זו על עוון פרטי שבמחשבה. כן? למה זה כתוב מעשה חושב על האפוד? זה עניין שבמחשבה. כמעשה די וכולי, וחושן אבל לכפר על קלקול הדינים, כי הדינים הם דברים המסורים ללב הדיין. למה זה מעשה חושב? כי זה בא לומר לך, האמת, פשט, מה זה מעשה חושב עם פשט? מה זה מעשה חושב עם פשט? יש מעשה הורג ומעשה חושב. שני הצדדים יהיה אותו... כן, השאלה האם זה הריגה או שזה תפירה. מעשה חושב זה תפירה, מעשה הורג זה הריגה, כן? כלומר, כשמציירים ציורים, נגיד על הבד, ומציירים פה ציורים, השאלה האם הציורים הם בעצם חלק מההריג, זה מעשה הורג, או שבעצם הם נתפרים על ההריג, וזה מעשה חושב. אז על כל פנים, פה הכלי יקר הוא דורש את המעשה חושב מעבר למשמעות הפשוטה, והוא אומר, למה זה נקרא מעשה חושב? הוא אומר לך שזה בעניינים של מחשבה. דברים מסורים ללב. מה זה דבר מסור ללב? עיוות הדין. כי אין לך דיין, אלא מה שאין רואות. הרי איך הדיין דן בסופו של דבר? יש לו גם לפי הראות שלו. ואם אמור יאמר הדיין, כי היה נראה בעיניי, ויוכל להכחישו בלתי השם לבדו. עכשיו הוא אומר, תראה, הביאו עדים, הרגשתי שהעדים האלה הם שקרנים. אתה יכול להתווכח עם ההרגשה שלו? עכשיו, מהרגע שהוא מרגיש שהעדים הם שקרנים, אז אסור לו לסמוך על העדים. זה נקרא דין מרומה. אז הוא שולף לך את הכרטיס הזה, אתה יכול להגיד משהו נגד זה? לא. לא. אז בסופו של דבר, על מה אנחנו סומכים? על היראת שמיים שלו. רק הקדוש ברוך הוא יודע מה בליבו. ועל כן היה החושן נתון ללב אהרון, כי הדינים מסורים ללב. אם הדיינים היו כמו אהרון, הייתי מסכים. מה? אם הדיינים היו כמו אהרון, הייתי מסכים. הדיינים אמורים להיות אנשים יראי שמיים, זה ברור. לכן גם ההלכה באמת, מצד ההלכה, אם אתה שואל, באופן בסיסי, ברור שבגלל זה ההלכה, זה לא מספיק שבן אדם יודע את ההלכות. זה בן אדם שגם לקיים אותם ולחיות אותם. כי זה לא מספיק להסתכל בספר החוקים, כשאנחנו יודעים שבסופו של דבר המשפט מסור ללב. אם הבן אדם אין בו יראת שמיים, אז זה שהוא יודע את החוקים, זה לא אומר שהוא לא יעוות את הדין. כל אחד יבין על מה מדובר. טוב, 4 טורים, עוול. ובכל אחד, ממשיך הכלי יקר, ובכל אחד 3 בנים טובות. כי אין בדין פחות מ3. שימו לב, איך הרי החושן מסודר? יש לך בעצם 4 טורים עוול. כן, טור אודם פידה וברקת, הטור האחד. נופר, ספיר ויעלון. כן, שומע אז זה כל פעם 3, רמז למה? בעצם מה היחידה האורגנית אחת? דיינים. הדיינים. כן? הדיינים. למה צריך 4? מה? למה 4 לקרים? אז רגע שנייה, אז הדיינים זה כנגד 3 הדיינים. והיו מזהירים כזוהר האבנים, כי אבני זוהר הם הנראים תוכם כברם. זה רמז למה? שהדיינים צריכים להיות תוכו כברום. ובעקדה, כתב, מי זה העקדה? יצחק הרמב"ם. בעל העקדה, כן? זה הכוונה ספר העקדה, רבי יצחק הרמב"ם כתב, שהבנים היה קצתם בזול, לרמוז שיהיה לדיין שווה משפט של פרוטה כמשפט של 100 בנים. זה לומר לך דין פרוטה כדין 100. אז בעצם אומר הכלי יקר, תראה, כל הכלי הזה הוא רומז למשפט. למה? זה תוכו כברום, זה 3 כנגד 3 דיינים, יש בזו לומר לך משפט, כאילו, דין פרוטה כדין 100. טוב, אלו הם דברי הכלי יקר, זה קצת על דרך הדרש, כן, קצת על דרך הדרש. זה, כן. ברוך אתה,
לך העולם שהכל נהיה בתורו. אז הכלי יקר, אם תשימו לב, הוא מתייחס קצת לחלק מהשאלות. מדוע מכפר על עתידים? אולי אפשר להסביר כן, מה המשמעות שלא יזך? אולי כן, לפי שיטתו, שזה יהיה דבוק טוב טוב ללב, כי זה עניין שבלב. עכשיו, המלבים מתייחס קצת לשאלה של האורים והתומים, ולמה בעצם, למה זה מכפר? ופה הוא נכנס קצת יותר לעומק. והנה אמר, אתה אחד ושמך אחד, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. ואמר פירוש שם בנוי כי יחשו בחללתיו, שם שבטים שבטיה. שהוא ייחוד השם אחד ושמו אחד. כי שם ישבו כיסאות למשפט, שהוא ייחוד ישראל, שנעשה על ידי שנמצא ביניהם משפט. להשיג כל הורים בכל נגע, ואפילו אגודתם. כלומר, שימו לב, החושן הוא חושן המשפט. חושן המשפט, מה עניינו של המשפט? מה חשיבותו של המשפט? שהוא מאגד. הוא מאגד. אם כן, חושן המשפט זה בעצם מסמל את מה? את ייחודו של עם ישראל. כי הכהן הגדול היה השופט הראשי, והיה צריך לחבר החושן לאפוד, שהתחבר ייחוד ישראל גוי אחד בארץ עם ייחוד השם אחד ושמו אחד. עכשיו, האפוד, אם תסתכלו בגמרא במנחות, כתוב, אני לא מכפר אפוד. האפוד, שורה 23, אפוד מכפר על עבודה זרה. אם כן, האפוד על מה הוא רומז? על ייחוד השם. ואתה בעצם מחבר, ולא יזך החושן מעל האפוד, אתה מחבר ייחוד עם ישראל עם ייחוד השם. צריכים לחבר בין שני הדברים. אלו הם דברי המלבים. אז הבאתי פה לכם פה לראות קצת התייחסויות באחרונים, במפרשים על הדבר הזה. ועכשיו אנחנו ניגש למדרש. המלבים הוא האחרון? מה? הוא האחרון? המלבים הוא האחרון. כן. הכלי יקר הוא מראשוני האחרונים. כן. יקר הוא קדום יחסית, כן. באזור. טוב. עכשיו אנחנו בעזרת השם ניגש לדברי המדרש בדבר הזה. דבר אחר. וזה הדבר. באיזה זכות היה אהרון נכנס לבית קודשי הקודשים? זה לא על זה בכלל, אבל זה הדבר. כן, נכון. זה לא משנה. זה לא תחילת הפסוק, אבל... זה הדבר אשר, זה תחילת רביעי. כן, באחד הפסוקים. זה רביעי בדיוק. לא, זה לא זה הדבר הזה. זה לא בזה הדבר הזה? לא. וזה הדבר אשר יעשה להיכנס, זה מילים פסוק אחר, אשר פשוט מחרמות, אם לא זוכר, אם אני זוכר טוב. וזה הדבר. באיזה זכות, וזה הדבר אשר תעשה אותם, כתוב וזה הדבר. ויקרא ט"ז, בזאת דבר ארון. מה? כתוב בהמשך, ויקרא ט"ז, בזאת דבר ארון, לא? במדרש כתוב. בשורה שנייה. לא, הוא מביא כל מיני דוגמאות, אחרי זה מבראשית, אחרי זה... שמות. שמות כ"ט, הוא מביא את הדבר שתעשה להם, זהו. כן, אבל זה מה שכתוב פה, בהמשך. וזה הדבר אשר תעשה. בסדר, כן, זהו, ואחר כך שימו לב, זהו, זה הדבר. וזה הדבר, ואז בהמשך כתוב, ולקחת את שלנו משחת בית בניו תקים ובשתם כותונות. ואז כל הבגדים מופיעים. זה הנקודה. טוב, על כל פנים, וזה הדבר. המדרש פה קופץ למשהו אחר לגמרי. באיזה זכות היה אהרון נכנס לבית קודשי הקודשים? אמר רבי חנינא, בנו של רבי ישמעאל, זכות המילה הייתה נכנסת עמו. שנאמר, בזאת יבוא אהרון, זו המילה. כמו דעת אמר, זאת בריתי אשר תשמעו. וכן הוא אומר, בריתי הייתה איתו החיים והשלום. מה השאלה בכלל של המדרש? איך הוא יכול להיכנס לקודשי הקודשים? יפה, כלומר, יש פה שאלה, האמת, מאוד מאוד קשה. זה איך באמת יצור אנושי יכול להיכנס לקודש הקודשים. איך יכול להיות דבר כזה? אז תשובה ראשונה אומרת לנו המדרש, בזכות מה?
ברית מילה. מה הכוונה? כלומר, האמת היא, באמת מצד הדין, לא שייך שבן אדם ייכנס לקודש הקודשים. אבל מה יש לנו? יש לנו ברית. אז מהרגע שאנחנו בני ברית, זה כבר לא משנה אם זה שייך מצד המדרגה שלי כן או לא, כי בסופו של דבר יש לי ברית איתך. אז מצד הברית. דבר אחר, וזה ענייננו עכשיו, רבי יצחק אומר, זכות השבטים הייתה נכנסת עמו, שנאמר, וזה הדבר שתעשה להם. מניין זה, מה זה זה? י"ב. וכן, זין וה' זה י"ב. והן י"ב הבנים שהיו נתונות על ליבו של אהרון, ועליהם שמות השבטים וכסדר הזה היו נתונות. ראובן, שדרגנים. ושמעון, שימפוזיון, לוי, דקטור, אני לא מכיר את כל השמות. הבנתם? כאילו, יש שם מדויק לכל... זה סוגי אבנים? זה סוגי אבנים, כן, זה שמות האבנים. ואחר כך, 42. זה לא אותם שמות כמו שיש בתורה, למה הם שינו? לא, הם מסבירים, הם מתרגמים את השמות האלה לשמות יוונים. מה זה ישפה למשל? כן, זה שמות יוונים. טוב, אני לא... האחרון שאני מזהה זה בנימין מרגליטוס. אז הבנתי, זה מרגלית. טוב, עכשיו, מה אתה... אני לא יודע, את השם, כן? זה סנפירינון, מוזכר אצל יששכר, כן. התורה זה סנפירינון, זה יששכר. זה כמו המטה של משה רבנו. אבל גם סנפירינון, מה זה בדיוק? המטה הזה שנאמר... כן. המדרש אומר שהמטה היה מסנפירינון. ספיר. לא יודע, אני לא יודע אם זה בן הספיר. אני לא יודע. טוב. גם הלוחות מה זה? היו סנפירינון, כן. טוב. לא משנה. יש פה 12 אבנים, אני לא מכיר את כולם. לא קמינה. כן? לא נכון. מה הטעם? שיהיה הקדוש ברוך הוא מסתכל בהם, ובבגדי כהן בכניסתו ביום הכיפורים, ונזכר לזכות השבטים. רבי יהושע בסכנין בשם רבי לוי אמר, משל לבן מלכים, שהיה פדגוגו נכנס אצלו ללמד סנגוריה על בנו. והיה מצערים מן העומדים עליו שמה יפגע בו. מה עשה המלך? כן, אז הבן עשה שטויות, והפדגוג, כלומר המחנך, הוא צריך לבוא ולפייס את המלך. עכשיו, הוא לא יכול להיכנס, למה? כי השומרי ראש שם הם משוחים. מה עשה המלך? הלבישו פורפירה שלו, שיהיו רואים אותו ומתייראים ממנו. מה עשה המלך? הלביש את הפדגוג בבגדים ככה מלכותיים. כך אהרון היה נכנס בכל שעה לבית קודשי הקודשים, ואילולי זכויות הרבה שנכנסות עמו ומסייעות אותו, לא היה יכול להיכנס. למה? שהוא מלך השרת שם. מה עשה הקדוש? הוא נתן לו מדמות לבושי הקודש, שנאמר ולבן אהרון תעשה כותונות, כשם שכתוב וילבש צדקה כסריון, וכובע ישוע בראשו ולבש בגדי נקם. לא הבן? איך הגיע שזה הפדגוג? לא, זה הפדגוג לא. הפדגוג מלמד סנגוריה. הבן זה אנחנו. כן, אז זה עבור, כן. המלך זה... הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא. יפה. השומרי ראש זה... המלאכים. הבן זה עם ישראל, והפדגוג זה... אהרון. יפה. עכשיו, בואו רק נעשה את המשבצת. ומה זה בגדי כהונה? סנגוריה זה בגדי פורפירה. מה זה פורפירה? זה האדום שמביא את הצבע האדום, פורפיר. כן, אבל מה זה הפורפירה? זה בא זה הבגדי מלכות. כן, כן, ברור, אני לא שואל עכשיו על אני לא שואל על הפירוש המילולי. מה זה פורפירה באופן כללי? בגדי מלכות זה בגדי מלכות של מלכי אדום, כן? כלומר, אצל מלכי אדום לא היו לובשים כתר, הקיסרים לא היו לובשים כתר. זרים. מה? לא, זרים זה זרי ניצחון. הזרים שנמצאים זה זרי ניצחון. אבל הקיסר הוא לא לובש כתר, מה הוא לובש? פורפירה, יש לו גלימה אדומה מיוחדת של הקיסר, זה הפורפירה. להדליק, כמו הרב הראשי של ישראל, תמיד לא גלימה. לא, לא, יש לו כובע. טוב, אז... תכף לא יהיה. מה? אז על כל פנים, הנקודה זה הבית. טוב, לכן המדרש שולח אותך לפורפירה הרומית, כי לרומי אין כתר. עכשיו, לכהן גדול, עכשיו שימו לב, אז מה זה הבגד כהן גדול? זה פורפירה. זה בגד מלכות. מה הקשר? עכשיו, לפי זה לפחות אני מבין למה הוא צריך להיות יקר, כן? אבל
למה זה בגד מלכות? כדי שיוכל שהוא להיכנס. להיכנס חופשי למה אישור כניסה? מה זה? הוא נכנס למקום... לא, להוריד את כל המקטרגים. מה זה קשור למלכות? מה הקשר בין בגדי הכהונה לבגדי מלכות? כהונה ומלכות זה לא לדרך. לא שזה כהונה, לא רק שכהונה ומלכות. זה מייצג. הבגדים האלה מייצגים מעמד מסוים. תסביר, פרש את שיחתם. זה נותן תוקף לפדגוג הזה להיכנס למלך. מי שלובש לבגד הזה, מי שיש לו אישור כניסה למחנה מסוים יכול להיכנס כניסה. נכון, מצוין, אבל אני שואל, אישור כניסה זה משהו כתוב, אני מבין מה זה אישור כניסה. אני מבין מה זה בגד, אני שואל במה בגדי הכהונה הם בגדי מלכות. זה קורה לשבטים. מכוח... אז כתוב שבגלל מכוח השבטים, מה הפירוש? זאת אומרת, הוא לא יכול להיות שליח ללא השלוחים. מה הפירוש? למה זה שיש לו שמות בני ישראל, זה הופך להיות בגד מלכות? כי איך מלך יכול להיות בלי עם? או, יפה. אז למה מלכות? קודם כל למה מלכות? זה ברור. כי בעצם מי ממליך? מה זה לבוש? מה זה לבוש בסופו של דבר? זה אני מראה, הלבוש בעצם הדרך שלי להראות לאחרים שאני המלך. מי מראה לאחרים שהקדוש ברוך הוא מלכו של עולם? עם ישראל. לכן, עם ישראל הם הלבוש מלכות של הקדוש ברוך הוא. והנה מה לובש אהרון? הוא לובש את עם ישראל. הוא לובש את עם ישראל. הכיוון זה התמצית של ה... תראו, אני בינתיים לא הוספתי כלום. זה מה שכתוב בדיוק. המדרש אומר לך, מה הוא לובש? שבטיה, והשבטיה זה בגדי המלכות. השבטיה, נכון? זה מה שכתוב. למה בגדי מלכות זה עם ישראל? עכשיו, זה הוספתי להסביר. בגדי מלכות זה בעצם הדרך שלי. למה מלך לובש בגדי מלכות? כי הוא מלך. ובעניין, לא מתי הוא לובש בגדי מלכות? כשהוא בא לכנסים. כלומר, שהוא מלך. יפה. אז כלומר, הבגד הוא זה שמראה שאתה מלך. יפה. מה מראה בעולם שהקדוש ברוך הוא מלך? עם ישראל. זה תפקיד. עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. כלומר, עם ישראל הם אלה שמכריזים על הקדוש ברוך הוא בעולם שהוא מלך, כמו שהבגד מכריז על הלובשו שהוא מלך. אז שעם ישראל הולך עם מגבעות וחליפות. מה? שעם ישראל הולך עם מגבעות עם חליפות. יפה. מי הולך עם מגבעה וחליפות? מי הולך עם הבגד שלי? מי הולך עם... חרדים. לא. הוא רצה לומר משהו ייצוגי. מי באמת בא עם הבגד הייצוגי הזה? זה אהרון הכהן. בעצם הוא בא בתור... שליח. הוא בא כשליח עם הבגד הזה שיש בו שמות עם ישראל, ועל ידי זה הוא בעצם לובש בגדי מלכות. גם כל הכהנים יש להם בגד מיוחד. לכהנים יש בגד מיוחד, אבל מה חסר בבגדים של הכהנים שיש בבגד של אהרון? חושן, נכון, אבל אנחנו רואים במדרש שהדגש הוא לא על החושן. לא, רואים את השם המפורט. על מה הדגש? מה זה? זה 12 שבטים. 12 שבטים. הדגש הוא לא לאבנים רבותיי. על מה הדגש? על השמות. אבל זה כל המהות של החושן. או, עכשיו בואו נתבונן. מה זה מראה לנו? שאני שואל שאלה אחרת. העיקר זה השמות? העיקר זה השמות? העיקר זה השמות. מה שהשמות מייצגים? השמות, מה שהשמות מייצגים. למה לבנים? למה לבנים יקרות? למה לבנים יקרות? לא, יש גם זולות. זה גם זולות, קצת זולות. אבל כשאתה מסתכל על הדבר זה יקר. מה זה מראה לך? שהשליחים הם יקרים. שהלבוש הוא יקר. זה התמצית של איך שעם ישראל ממליך את הקדוש ברוך הוא. שהמלכות של השם היא יקרה. שהמלכות של השם היא יקרה. שאתה צריך להראות שהרוח מתגלה בחומר היקר. זאת אומרת, אתה לא יכול לגלות את זה בפשטות. למה? כאילו לא בפשטות, אבל כן בפשטות. גם פשטות למה אפשר להתגלתי ככה ובאתי ככה. מה זה מראה לנו? שזה יקר לפני השם. אני שואל אתכם, לאישה יש לה טבעת יהלום. איך היא מסתכל על זה? היא?
היא, איך היא מסתכלת על זה? ככה. למה ככה? אני יקרה. למה ככה? מעריכים אותי. כלומר, הרי אבן יקרה זה דבר שיש לו זוהר, יש לו חיבה, יש לו ערך. אתה מסתכל על זה בעיניים של חיבה, נכון? זה אבן יקרה. נו, אז מה זה אומר שהבני ישראל הם חקוקים באבנים יקרות? אהרון, נסתכל ככה על עם ישראל. או, זה אומר שהאהרון, איך הוא צריך להסתכל על עם ישראל? אתם מכירים את השיר מרגליות? אף פעם לא חלקת את השיר מרגליות? שבזכות החושך... כן, לא מכיר את השיר מרגליות? יש שיר שקוראים לו שולי רנד. כן, שולי רנד. אז נו, מה הוא שר בשיר שלו? אני בן מלך עשוי מרגליות. כן, מה הוורט של השיר? כן, אנחנו לא רואים שצריך להתעלם בכל שיר. פה זה התחבר, אז למה לא? אז כן, כלומר, מה הנקודה? הנקודה היא, אני צריך להבין, אני כהן גדול, צריך להבין שכל עם ישראל, מה זה? איך אני מסתכל על זה? מרגליות. אני מסתכל על כל אחד מבני ישראל כאל מרגלית. זה עניינו של החושן. זה עניינו. להסתכל על כל יהודי כאל מרגלית. עכשיו, מה בעצם הדבר הזה עושה? אם אתה מסתכל על כל יהודי כאל מרגלית, ואיפה אתה שם את זה? על הלב. כלומר, הלב של אהרון, הוא צריך להסתכל על כל יהודי כאל מרגלית. מה הדבר עושה? אז זה עושה. שלום. שלום, נכון. תפקידו שלום. שלום, נכון מאוד. אני אגיד, אתה יודע מה? שלום בין מי? גם של הקדוש ברוך הוא? אני אוסיף, לפני כן, לא, אני אוסיף משהו. אני אספר סיפור. יש סיפור מפורסם על הבעל שם טוב. סיפור יפהפה על הבעל שם טוב. בעל שם טוב כידוע היה מקרב כל היהודים. יהודים פשוטים, לא פשוטים, צדיקים נסתרים וכו'. עכשיו הוא היה נוהג שבשבת שתי הסעודות הראשונות זה פתוח לקהל הרחב, סעודה שלישית, מה שנקרא סעודת ראווה דרעבין, רק ממש לחסידים הכי קרובים. יום אחד הגיע אל הבעל שם טוב יהודי פשוט מגדל אווזים. היו קוראים לו משה. משה מגדל האווזים. הבעל שם טוב רואה את היהודי המשה הזה. משה בוא תשב לידי, פה לידי, בצד ימין שלו. כל החסידים תראה, משה הזה ליד הרבי, כנראה שזה צדיק נסתר. טוב, בעל שם טוב, שר שירי שבת, ודברי תורה, והתלהבות וזה, והמשה בוהה באוויר, כן? לא מבין כלום. טוב, בעל שם טוב שאותו, משה, למה באת אליי? תשמע רבי, יש לי בעיה בבית, מה הבעיה? האבזות, הן צועקות ומאירות את אשתי ולא יכולה לישון, מה אני עושה עם האבזות האלה? ואז הבעל שם טוב אומר, זו שאלה חשובה, צריכים לחשוב על זה. טוב, אחרי שהם שמים את הסעודה, כל החסידים מתנגדים על המשה הזה, אומרים, נו, תגידי לנו את הסוד, מה הסוד של האבזות האלה? על איזה ספירה אתה רומז? מה? כן? מה הרבי התקשה כל כך? משה, איזה ספירות, לא מבין כלום, מה אתם רוצים? נו, תפסיק, אנחנו יודעים שאתה צדיק נסתר, תקלה את הסוד. לא, באמת, לא מבין כלום, תעזבו אותי, יש לי בעיה מהאבזות, מה? קוואק, מי יראות את האשתי, מה, זה לא נעים? טוב. אמרו טוב, אולי מחר, נזכה. מחרת, בבוקר, סעודה שנייה. שוב, הרבי מבין שכאילו, הבעל שם טוב מושיב את משה בצד ימין, עושים את הסעודה, דברי תורה, משה בוהה באוויר, לא יודעים כלום. סוף הסעודה, מה, רבי משה, מה, זה... האבזות, הלבנות, הן עושות קווה, מפריעות לאשתי, לא יכולה לישון, מה אני עושה הרב? אולי קר להם. קר? איזה רעיון גאוני, יכול להיות, באמת יכול להיות קר להם. אני אבנה להם בית יותר חזק, ואז הם יפסיקו להפריע לאשתי. רבי, הוא גם מנשק את הבעל שם טוב על המצח, אומר, אתה גדול הרב. טוב,
החסידים כבר לא יודעים איפה לשים את עצמם, בסוף הסעודה אומרים, הפעם נתפוס אותו. תופסים אותו קצר, אומרים לו, אתה תגלה לנו את הסוד. מה הדין ודברים? מה אתה מסתיר לנו? משה הזה, לא מדלק. טוב, רבא דרעבין, החסידים כבר לא מבינים, מה הרבי עושה? הוא מקרב אנשים, מה זה שאלות בשולחן שבת, האווזים, קר להם, לא קר להם, מה העניין בזה? טוב, אז זה הרבי, אז רבא דרעבין, שרים שירי שבת, וזה, ומשה, כי הוא לא אורח, אז הוא נמצא בבית כנסת. באמצע הסעודה, הרבי ככה אומר לחסידים כל אחד להחזיק אחד בשני, מחזיקים אחד בשני, אז אומר להם, תעצמו את העיניים, עוצמים את העיניים, ואז מתגלות להם מראות אלוקים. מה הם רואים במראות אלוקים? הם רואים משה בבית כנסת, ומשה בבית כנסת מחזיק בסידור וקורא תהילים. ואיך הוא קורא תהילים המשה הזה? יענך השם, תענה אותי, תענה לי ביום צר, כן, השם, ריבונו של עולם, האווזים מפריעות, תעשה טובה, תציל אותי מהאווזים. בקולי אקרא, כן, השם, אני קורא בקול, תעזור לי. ורואים ככה במשך דקות ארוכות, איך היהודי הזה שבקושי יודע לקרוא, איך הוא פונה להשם בכל ליבו. ואז באמצע הסרט נפסק, הרבי מוריד את הידיים, זהו. ואז כל החסידים ככה מתעוררים, רבנו, מה זה היהודי הזה? אומר להם הבעל שם טוב, אין יהודי פשוט. היהודי יכול לראות לכם פשוט, והוא לא יודע לקרוא, באמת לא יודע לקרוא. אבל בפנים זה מרגליות. זה התייחסות של צדיק. הצדיק הוא זה שיודע לראות בכל יהודי את המרגלית שבה. אני אספר לכם כשהייתי בשורה לפה ב' היה אחד תמיד בישיבה. תמיד אחד. הוא היה מבחינה לכבודכם, כשהייתי רואה אותו אוכל, לא יכולתי לאכול מה. אוכל עם כל אצבעות, לא יכולתי. לומד, לא. אבל פעם אחת הייתי איתו בטרמפ. ואני שומע בטרמפ. ואני רואה יהודי שולף את התהילים שלו. תהילים שחור. שחור. אותו כל הנסיעה קורא. ומה אתה עושה? ואני, תשמע, אני לא יודע ללמוד וזה, אבל אני אוהב לקרוא תהילים. אמרתי, עם אותו יהודי, באותו רגע אמרתי, יהודי, אז תראה איך יהודי, אתה יכול לראות אותו כזה פשוט, כזה, לא לומד, לא מבין, ראש, מה שנקרא, בטטה, כן? אבל מה? יהודי פשוט עם אמונה גדולה. זה ההסתכלות שאנחנו צריכים לסגל לעצמנו. זה ההסתכלות שנתבעת ממי? מאהרון הכהן. אהרון הכהן, מי שנכנס לפני ולפנים, הוא צריך להיכנס כאשר על ליבו עם ישראל. ומתי? תמיד. מהרגע שכהן גדול הוא לובש את הבגדים האלה, אז מה חודרת בליבו? ההבנה שעם ישראל הוא עם שכל כולו מרגלים. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם רבותיי, למה הדבר הזה מועיל לעיוות הדין? כי אתה לא יכול להבין את הדין אם אתה חושב. מהרגע שאתה מבין שכל יהודי הוא מרגלית, לא משנה אם הוא לבוש עם כובע וחליפה גדולה והוא נראה כמו לבוש סמרטוטים, לא משנה בין עשירים בין עניים, אתה מבין שכל יהודי הוא מרגלית, אוטומטית מה זה אומר? אתה לא יכול לעוות את הדין. לכן, ממה נובע עיוות הדין? מזה שאנחנו יוצרים בראשנו מעמדות, היררכיות. תראה, הוא נראה תמיד חכם, הוא ודאי לא רימה את ההוא שלא נראה כזה תמיד חכם. הוא נראה עשיר, מה יש לו לעשות עם ה... וכולי. לא, כולם מרגליות. כולם. מה? לא, אין לו שום יתרון לגבי הדין. יש פשוט צריכים להעמיד אותו. לא רק שלא צריך להעמיד, יש גם יתרונות. אין יתרונות מבחינת הנטייה ההלכתית. מבחינת ודאי חסדי שלום, זה לא תעשו עמד במשפט.
יש רק כנדע שאנחנו לא צריכים, יש דברים שמצד כבוד תורתו, ואז אומרים לשני גם, שלא יהיה איפה ואיפה. אם הוא יושב, גם אתה יכול לשבת. זה הדין בתלמיד חכם. טוב. מדהים, מחפשים בזכויות של תלמיד יש חכם. הבדל אחד בשודה לדיינה לפי שיטת התוספות, אבל גם זה רק מאיזה מחלוקת, גם זה. טוב, בכל אופן, באופן בסיסי, הנקודה היא, מה ההתייחסות צריכה להיות? אם אנחנו מבינים שכל יהודי הוא מרגלית, אוטומטית מה זה מכפר על מה? זה מכפר על העיוות הדין. לכן בית שני לא היה... או עכשיו שימו. עכשיו בעצם, אם אנחנו מבינים את זה, אז אנחנו מבינים שהדברים הם הפוכים בעצם. מתי הקדוש ברוך הוא שוכן בישראל? כשיש, בעצם כשההתייחסות לעם ישראל היא כזאת, כל עם ישראל הוא כולו כאחד. כשכל עם ישראל כולו כאחד, אז שוכנת שכינה בישראל. לכן, שימו לב, אנחנו שאלנו, למה כל כך יקר? עם ישראל. מה, יש משהו יותר יקר בעולם מאשר עם ישראל? זה מבטא את כלומר, ככל שאנחנו נמצא תכשיט יותר יקר שיבטא מה זה עם ישראל, אנחנו ניקח. כי אם אני לומד להתייחס לעם ישראל כדי... עכשיו אני שואל אתכם, כשיהודי רואה את זה על הכהן גדול, מה הוא אומר לעצמו? מה, כל כך הרבה בזבוז? אני. טוב מאוד, שיהיה יקר. שיהיה יקר, כי ככל שזה יותר יקר זה אומר שמה? שהיחס של המנהיג לציבור הוא יחס של כבוד והערכה וחשיבות. אז זה לא פגיעה בכספי ציבור, אלא מה זה? כבוד. זה טובת הציבור, כן? עכשיו, ההורים בתומים רצו לבית שני, זה אני אסביר את הדברים האלה עכשיו. הסברנו גם כמובן מה המשמעות שלא ייזק, כי הדבר הזה בעצם אסור שיזיז מליבו, הוא צריך להיות קבוע בליבו. עכשיו, אנחנו רק נסביר את הנושא של האורים ותומים, הסברנו, מה הנושא של האורים ותומים והשם השם שבפנים. האמת היא רבותיי, שזה לא ששם השם מאיר באבנים, אלא האמת היא הפוכה. דהיינו, כשהאבנים בתוקפם ועם ישראל בתוקפו, אז שורה שכינה. מה ההוכחה לדבר? מה ההוכחה לדבר? ההוכחה לדבר זה בדיוק בית שני. בבית שני הכל נמצא. אתה יכול לכתוב, אתה יכול לשים. מה חסר באמת? עם ישראל אחד. מה חסר? חסר 10 שבטים. בבית שני חסרים 10 שבטים. בבית שני אין. יש לך פה רק 2 שבטים. לא כולם חזרו. מי חסר? עם ישראל. כשעם ישראל חסר, למה אין שכינה שורה בבית שני? התשובה היא פשוטה. אומר אברבנאל, השכינה לא שורה בבית שני בגלל שעם ישראל לא נמצא. עם ישראל לא נמצא, אין שכינה. אין שכינה, עכשיו זה לא יעזור שתשים פתק או לא פתק. הנקודה היא מהשכינה שורה. לכן כשאנחנו שמים את הפתק בתוך האבנים, זה לומר, תראה, כשעם ישראל נמצא, אז שם השם נמצא בקרבם. עם ישראל לא נמצא, שם השם לא נמצא בקרבם. עכשיו הדבר הזה, רק אזכיר את זה, אבל דיברנו את זה גם בפרשת במדבר. מה? נכון, היום ודאי שיש לנו מניעה גדולה להשראת שכינה, בגלל שאין לנו כל עם ישראל. אנחנו רואים את זה, אנחנו דיברנו על זה באריכות בפרשת במדבר. הרי במדבר יש אריכות גדולה מאוד על כל הסידור של המחנה. והסברנו פעם למה כל האריכות הגדולה. כי בעצם כל עוד שלך כל מחנה יושב על מקומו ועל שבטו, אז השכינה לא שורה. אחרי שסידור כל המחנה, התורה אומרת, אז תעשה משכן. אבל אולי עכשיו אפשר... כלומר, אתה חייב, השכינה שורה בעם ישראל דייקה, כלב בין האיברים. קודם כל בונים את הגבייה הלאומית, ואז הלב פועם. וזה מה שקרה במדבר. דרך אגב, זה גם כל הבדל בין ההלכות, אבל יש לנו הלכות, יש לנו 4 הלכות. יש דברים שיובל. יובל, עכשיו יובל, אתם מבינים? זה דבר, זה ניסים גלויים, ששנתיים לא עובדים. ויש לך תבואה ל3 שנים. זה נס גלוי. מתי קורה דבר כזה? אתה חייב, 12 שבטים יושבים
למקומם. אם לא, אתה יורד דרגה. אתה לא יכול יובל. כלומר, השראת השכינה היא פונקציה, עכשיו גם דבר, כל המזוות תלויות בארץ. יש לך מזוות שתלויות בעם ישראל נמצא. עם ישראל נמצא. יש לך תלויות במזוות שרוב עם ישראל נמצא. יש לך מצוות שיש חלוקה לשבטים. מה זה הדירוג הזה? זה בעצם עד כמה עם ישראל באמת נמצא ומאורגן בתור עם ישראל. ככל שעם ישראל יותר מאורגן, מה קורה? יותר מצוות. יש יותר השראת שכינה. יש יותר השראת שכינה, יש יותר מצוות. הכל הולך ביחד. לכן בסופו של דבר, מה שהיה חסר בבית שני, זה לא הפתק. פתק אפשר לכתוב. מה היה חסר? עם ישראל. אין עם ישראל, אין שכינה. אז כבר לא מה אומרת פה, דברים נתונים. מה? עכשיו תסתכל באמת, כל הדברים שחסרים, זה הנקודה. הגמרא אומרת רק את ההבדלים, אבל הסיבה של ההבדל לא כתוב בגמרא. הסיבה של ההבדל, כן זה כתוב, תסתכלו, אברבנאל לא אומר את כל הדברים, אבל הוא אומר את הרעיון המרכזי, שמה שחסר בית שני זה עם ישראל. אז חסר עם ישראל, חסר בדבר. ובעצם התכשיט הזה, הכל כך יקר, הוא כל כולו אומר רק דבר אחד. החיבה שהכהן גדול צריך לרכוש לעם ישראל. אנחנו גם כמובן צריכים להבין את זה, כי בעצם מה שאנחנו רואים מפה זה דבר אחד יסודי. השכינה היא תלויה באהבת ישראל. כי בעצם כדי שהכהן יוכל להישאל באורים ותומים, איפה הדבר הזה נמצא? בתוך העם ישראל שמסומן פה במרגליות. כלומר, בסופו של דבר, היכולת של הכהן להגיע למצב של אורים ותומים, זה במצב של והיו על לב אהרון תמיד. וזה דבר שאנחנו ראינו במשך כל הדורות. שבעלי רוח הקודש היו תמיד אנשים גדולים מאוד באהבת ישראל. אנחנו לא מצינו שום בעל רוח הקודש נגוע במידה של אפליה. או זה אני אוהב, זה אני לא אוהב. כל מי שאנחנו מכירים, אתם יכולים לבדוק כל השמות שאתם רק מכירים, של אנשים בעלי רוח הקודש, כולם הצטיינו במידה זו של אהבת כל עם ישראל על כל גווניו, על כל כיפותיו, על כל וכולי, מלבושיו, כן? ועדותיו. אפשר להסיק הפוך. ואפשר להסיק הפוך. ואפשר להסיק הפוך. מי שנגוע במידה של שנאת ישראל, הוא לא ראוי לרוח הקודש. כן? אפשר להסיק הפוך. אהבת ישראל והשראת שכינה הם תלויים זה בזה. אנחנו רואים את זה בעצם בפסוקים הללו, אנחנו רואים את זה, זה בדיוק אהרון. זה עניינו של אהרון. באיזה מידה הצטיין אהרון? אוהב שלום ורודף שלום. הבן אדם הזה של ליבו טהור הוא זה שנכנס לקודש הוא זה שנכנס לקודש הקודשים. כל אחד ואחד מאיתנו. אם אדם יהיה צדיק גדול והוא יהיה אהבת ישראל וכל הוא אדם, הוא יוכל להיכנס לקודש הקודש. כמובן, יש עוד דברים, אבל בעצם הוא כבר יכול להיכנס לקודש הקודשים. אם לא הקודש הקודשים, הוא יכול להיכנס לכל מיני מדרגות גבוהות של רוח הקודש. אז יהי רצון זאת השם שכולנו בעצם נסגל לעצמנו ממידותיו של אהרון להיות אוהבי ישראל ולהסתכל על כל יהודי, אפילו היהודי שנראה לנו הכי פשוט בעיניים שכאילו באמת מרגלית הולכת לפנינו ונסתכל עליו בחיבה ואהבה גדולה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.